התואר בפרסום ותקשורת שיווקית הוא בעצם התואר היחיד בישראל שבעצם מסוכח את כל העניין של התקשורת סביב המותג, יחסי הציבור שלו, כמובן בתגש מאוד מאוד חזק על העולם הדיגיטלי, ובעצם מתמקד בנושא הזה כתואר בפני עצמו, בשותופי פעולה מאוד אדוקים עם התעשייה, גם עם משרדי הפרסום המובילים, גם עם חברות יחסי ציבור מובילות. בחרתי לעשות תואר אקדמי בנושא, כי למרות שעשיתי כל מיני קורסים בתחום, לא היה אף פעם תואר שהתמקד נטו בפרסום ושיווק. התואר הזה זאת ההחלטה הכי טובה שלקחתי על עצמי, כי באמת קיבלתי את כל הכלים שהייתי יכולה לקבל, ואני מרגישה וחובה את זה עכשיו בעצם בעולם האמיתי. בלימודים נגענו בהמון המון תחומים. יש לי את כל הרקע שהיה צריך, אם זה דוברות, אם זה ניתוח של השוק, מה משפיע, אם זה הפסיכולוגיה שעומדת מאחורי זה. אני ממש הרגשתי את זה בתפקיד הראשון שלי, במקן ואלי. כבר בימים הראשונים הרגשתי שאני לא מתחילה פה איזושהי משרה חדשה. זאת אומרת, יש לי המון כלים, אני מכירה את הז'רגון, אני מכירה את השפה, ודברים לא היו חדשים לי. יש לנו באמת שני פרופילים של סטודנטים. שניים סטודנטים שכבר עובדים בתעשייה, מגיעים אלינו ומקבלים כלים קונספטואליים ויישומיים הרבה הרבה יותר טובים לעבודה שלהם. בנוסף, יש לנו הרבה מאוד אנשים צעירים שרק מתחילים את דרכם, והם מקבלים אצלנו גם התנסות וגם שיתופי פעולה עם החברות המובילות במשק, ומתוך הדבר הזה הם יוצאים מפה עם כלים מאוד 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 טובים. בקריה האקדמית אונו, ומה שאני חוויתי, המרצים הם הכי טובים שיש. הם לוקחים אותך, הם לא רואים בך סטודנט, הם רואים בך שותף לדרך ומייעצים ועוזרים בכל מה שאפשר. מכל אחד מהם גם את מרגישה שאת מקבלת כלים אמיתיים, הוא נותן לך להרגיש חלק מהעולם וחלק ממה שקורה. אם הגיע אליי עכשיו סטודנט שלמד בקריה האקדמית אונו, אז אני יודע בדיוק מה הוא עבר, ואני יודע שהוא קיבל פה סט כלים מאוד מאוד רחב על כל מה שקשור לפרסום ושיווק ומדיה ואסטרטגיה ופרזנטציה. הרבה אנשים שאני רואה נכנסים לתחום הזה וחסר להם חלק מאוד מאוד נרחב מהתחום, הם מאוד מאוד טובים במשהו אחד, וכאן בגלל שהסט הוא מאוד רחב, חד משמעית יש לבחור יתרון. היתרון בלעשות תואר שמשלב כל כך הרבה תחומים, זה שאין לך שום מחסום, אתה יכול לעבור בין כל התפקידים שרק תרצה בתחום הזה. אני יודעת בחוויה האישית שלי שבזכות הכלים שקיבלתי, אני לא מרגישה שכרגע יש לי איזושהי תקרת זכוכית, או שאני צריכה לרוץ אפילו לעשות תואר שני. אני חושבת שהכלים שיש לי היום הם מספיק טובים כדי לעזור לי להתפתח ולהתקדם. הבוגרים שלנו משתלבים בתעשיית הפרסום, בתפקידים של פלנרים, תקציבאים, מנהלי לקוחות, קופירייטרים. אנחנו רואים אותם המון בתעשיית הדיגיטל, אם זה בפלטפורמות להפצת תוכן, של כתיבה דיגיטלית, של SEM, SEO, קידום בפייסבוק, ביוטיוב, באינסטגרם, עוזרים פרלמנטריים, דוברים, ואנחנו רואים אותם גם כמובן כמנהלי מותג, כמנהלי מרקום, וכמנהלי פרסום ותקשורת שיווקית.